אני רוצה לספר לכם סיפור, שמעתי מאחי הרב יוסי על הברכות של אבא עליו השלום. סיפור מכונן. הוא סיפר שפעם היה פה אחד האברכים בישיבה, לא עליכם, לא זכה לפרי בטן, לא זכה לילדים. אז הוא לקח אותו, הביא אותו לרב. הרב ברך אותו וגם הבטיח לו. אמר לו, בעזר השם, השנה יהיה לך בן. טוב, הוא מחכה, שנה עוברת, אין לו בן. הוא בא לרב יוסי, אמר לו, מה יהיה? אמר, אני אקח אותך עוד פעם לרב. אומר, הם הולכים לרב, רק הבחור שהוא היה חסיד, לפני שהוא נכנס לרב, הוא שם גרטל, כמו שחסידים שמים לפני התפילה. זה מדין איקון לקראת אלוהיך ישראל, אדם כאילו מפריד בין החצי העליון של הגוף שלו לחצי התחתון, הכנה רוחנית, גם פיזית. ונכנס לרב, אמר לו, רב יוסי אמר לה, אבא, ברכת את השנה שעברה, ואמר לו, השנה בוודאי יהיה לו בן. טוב, ברך אותו, יצא. אחרי שהוא יצא, הרב אמר לרב יוסי, השנה יהיה לו בן. אמר לו, אבא, למה אתה אומר? אז הוא אמר, שנה שעברה הוא בא, הוא לא שם גרטל. השנה הוא שם גרטל. השנה יש כלי לקבל את הברכה. חכה ותראה. טוב, יוסי, הרב יוסי יוצא, אומר לבחור, אני אגיד לך, השנה יהיה לך בן, אבל בסוף השנה אני אספר לך למה. טוב, סיפר לו את הסיפור של הגרטל, וכך הווה. ממש אותה שנה, נהיה נס, אשתו זכתה להתעבר, נולד לו בן, הכל היה בסדר, ברית. אחרי הברית, הוא אומר לרב יוסי, למה השנה זה, כמו שנה ראשונה, באת ככה לקבל ברכה, לא היית כלי לקבל ברכה, אז זה לא עבד. שנה השנייה באת מוכן. יהי רצון שנהיה כלי לקבל ברכה, כולנו.